שוסטר, תקשיב רגע, שוסטר. יופי שוסטר, תראי מה עשי. מדובר בעניין בהול. בהול? מה זה איראן? סוריה? קוריאה הצפונית? תקשיב, עוד מעט יש לי בת מצווש, ואני ממש מתלבטת. מה אתה אומר? ורוד פוקסיה או כחול אינדיגו? הלו, יש מישהו בבית? ורוד פוקסיה או כחול אינדיגו? תגידי לי, השתגעת? אני במשחק בספינר שלי מגיע לשלב 7 ואת... גבריאלה בושמיץ! שוסטר, חמודים שלי. גבריאלה, אולי לא שמת לב, אבל אנחנו נדרשים לקבל פה החלטות הרות גורל. שקט. המשימה שלנו כל כך קשה, שיהיה לכם יותר קל וצריך פיסטוק סגור. גבריאלה, אין לך מושג עם מי את מתעסקת. בטח שיש לי שוסטר. נו, מתחילה להתכונן לבת מצווש. מה? מאיפה את? גבריאלה יודעת הכל, בטח אם זה קשור לוורוד פוקסיה. גברת גבריאלה, את לא מאיימת עלינו. בואי נראה מה יש לך להציע לנו. המשימה הזדונית להיום היא למצוא את הקשר בין עלייה הארץ, נדודים וחברת ביטוח. אופה, באו לאסוף אותי לחוג קראטה. היום אני מקבלת חגורה ורודה. חגורה ורודה? אין דבר כזה חגורה ורודה בקראטה. שקט, אני ממהרת שיהיה לכם בהצלחה. היה! אנחנו נראה לך מה זה גבריאלה בושמיץ. היפון! אני לא מאמינה, באמצע כל ההכנות. מה אני אעשה עכשיו? אל תדאגי, נסיים למצוא את הקשרים. אני עוזר לך להכין סך לבת מצווה. שוסטר, מה באמת? לא, יאללה, היינו. חשבתי גם שאת הסידורי שולחן נעשה על מין פתק ריחני כזה שוסטר, תקשיב רגע מה חשבתי. על הר גבוה שאין לו שם נמצאת סוכנות הקשרים הלאומית. משימתה, פיצוח הקשרים שבין כל הדברים שבעולם. גבריאלה בושמיץ המרשעת נשבעה לחסל את הסוכנות, כדי שאיש לא יפריע לה לכבוש את העולם. מולה ניצבים שני הסוכנים היחידים שיכולים להציל את המצב. הם מפצחי קשרים נועזים, הם לא מפחדים מאף אחד. הם שוסטר ושוסטר. שלום לך אדוני. שלום. אני שוסטר וזה שוסטר ואנחנו סוכני קשרים. שלום. תוכל לספר לנו איפה אנחנו נמצאים? ודאי, אנחנו נמצאים במוזיאון העלייה לארץ ישראל בזיכרון יעקב. אתה יכול לספר לנו קצת יותר? בוודאי. במדינת ישראל כיום יש 6,450,000 יהודים. כמו שאתם בטח יודעים, הם לא היו פה מאז ומתמיד. טוב, אולי חלקם כן, אבל הרבה מהם הגיעו לפה במה שנקרא קיבוץ גלויות. העליות המשמעותיות לארץ התחילו במאה ה-19 לאחר השואה. הם עזבו הכל והגיעו לארץ, ופה לא היה דבר. הם נאלצו להקים הכל מאפס. כל מה שאתם רואים היום, ערים משגשגות, כבישים, כלכלה, הכל התחיל בעולים מכל קצוות תבל, שבאו לפה להפריח את השממה ולהקים מדינה ליהודים. דוגמה מצוינת למי שעזבה הכל ועלתה לארץ, זו אמא שלי, רחל. סבתא רחל נולדה בפולין, בעיר רדזין, בשנת 1923. היא הייתה ילדה מספר 11 מתוך משפחה בת 12 נפשות. כשפרצה מלחמת העולם השנייה, נאלצה לברוח מהנאצים והסתתרה בתוך אסם תבואה במשך 3 שנים. ביום התחבאה, ובתמורה בלילה יצאה לאסוף תפוחי אדמה. ובחורף הקשה שכבה מתחת לשלג ימים שלמים. כתוצאה מהלשנה על מקום מסתורה, ברחה ליער והצטרפה לפרטיזנים. בסוף המלחמה הגיעה למקום בו התרכזו היהודים הבודדים שלא היה להם לאן לחזור. ושם פגשה את אבי, שהיה קצין בצבא הפולני, ובא לעזור לניצולים. הם התחתנו ונולדו להם 2 ילדים. אחד מהם הוא אני. אבל לא רק סבתא רחל עלתה לארץ, גם סבתא מרים, אמא של סבתא עטרה. הוריה של סבתא מרים עלו לארץ מהונגריה וגרו במאה שערים. לאחר שסבתא התחתנה, הם גרו בירושלים, שם נולד בנם הראשון, דוד. לאחר מכן עברו לחדר קטן
בתל אביב. שם נולדה בתם השנייה, עטרה. כלומר, סבתא עטרה. נכון, סבתא עטרה. לימים עברו לגור ברמת גן, עד סוף ימיהם. וואו, חתיכת סיפור עלייה. כן, כאלה סיפורים יש המון. כן, אבל סבא וסבתא כאלה, אין. יאללה, שוסטר, זזנו ליד הבא? כן. שוסטר! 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 איפה הוא נעלם עכשיו? שוסטר, מה את אומרת? זה או זה? שוסטר, עלית ליגה, אה? מה, בכדורגל? לא, לא חשוב. תקשיב, אני ממש מתלבטת. מה אתה אומר? זה? או זה? שתיהם נראות לאותו דבר, אולי הכתום קצת יותר יפה. כתום זה אפרסק. שוסטר, אתה לא מבין שום דבר. חכי רגע, יש לנו עוד דברים לבדוק, לאן את נודדת? שוסטר! שוסטר! מה אנחנו עושים פה? מחכים. למה? לנודדים. נודדים! כן, מטיילים. רואה את הסימון הזה? כן. אתה יודע מה זה? כתום לבן כחול. אל תגידי לי, סידור המפיות במצницה שלה. לא, שוסטר. זה סימון שביל ישראל. תכף יגיעו מטיילים ונוכל לשמוע מהם על נדודים. שוסטר! הם פה! מי? לא נרדמתי בכלל. הנודדים! הם מתקרבים! שלום. נעים מאוד. נעים מאוד. אני שוסטר. נעים מאוד. וזה שוסטר, אנחנו סוכני קשרים. מה, גם אתם שביליסטים? בטח! אנשים שצועדים על שביל ישראל. שזה תיק! מה, אז כמה זמן אתם כבר נודדים? נדודים? מה פתאום? אנחנו מטיילים. מטיילים בשבילי ישראל. לנדוד זה דבר שעוברים ממקום למקום, מבלי שיהיה לך בית של קבע. אנחנו לא נודדים, אנחנו רק מטיילים. לדוגמה, אמא שלי, סבתא שרה, הייתה נודדת ממקום למקום. סבתא שרה נולדה בפולין ב-1898 למשפחה חסידית. ב-1934 התחילה האנטישמיות בפולין, מה שפגע מאוד בפרנסה של המשפחה. לכן הם החליטו לעלות לארץ ישראל. אמנם קיבלו ברכה מהרבי מגור, בעל האמרי אמת. הם עלו לארץ, כן, עם 6 ילדים. הוריה, אחיה ומשפחתה של סבתא שרה, שנשארו בפולין, נספו בשואה. הם הגיעו לנמל באונייה, לנמל יפו, ועברו לגור בתל אביב. ומשם עברו לגור בירושלים. ואני כמובן איתם. בירושלים, אחי הגדול, ישראל, התגייס לאצ"ל והיה סגן מפקד האצ"ל בירושלים. המשפחה עברה לגור בבית שהושכר על ידי האצ"ל באזור סנהדריה, כאשר לדירה זו היה חדר סודי שהיה מיועד למסתור של שבויים בריטים, והכניסה לחדר הזו הייתה דרך מראה גדולה בחדר אמבטיה. יום אחד הלשינו לבריטים אודות הדירה והם הפכו את הבית ומצאו את המסתור. זה רק סיפור אחד מיני רבים על הסכנה שהמשפחה הייתה נתונה בה בגלל שהבן היה פעיל באצ"ל. וואו, חתיכת סיפור! אם אנחנו כבר מדברים על נדודים, גם אני קשורה לזה. סבתא זילפה שעלתה מבוכרה לישראל בנדודים של 15 שנה. סבתא זילפה נולדה בבוכרה ב-1903, נישאה בגיל 14, ב-1920 נכנסו הרוסים, בולשביקים, לבוכרה וכבשו אותה. הם הפכו את בוכרה לקומוניסטית.
הם לא הרשו להחזיק ברכוש פרטי ולא לקיים את מצוות הדת. הם פתחו קולחוזים, אגודות שיתופיות שמגדלות ביחד גידולים חקלאיים, והכל שייך לשלטון הקומוניסטי. סבתא וסבא היו חברי קולחוז עד שנת 1933, אבל הכל היה מסובך מדי ומסוכן מדי. את מצוות הדת קיימו בסתר, את היבול נתנו לרוסים. בסוף החליטו לברוח, וכך הם נדדו לכיוון אפגניסטן. הבריחה הייתה באמצעות מבריח מוסלמי שהעביר אותם את הגבול על גמלים. סבתא זילפה יצאה בשיירה של יהודיות וילדיהם. הגברים יצאו קודם כדי להכין את התשתית לבריחה הזאת. בדרך סבתא התעלפה והמבריח השאיר אותה במדבר והמשיך בדרך. השיירה נתפסה והוחזרה לבוכרה. בשיירה היו 2 בנים של סבתא. הרוסים לא אפשרו להם לצאת מבוכרה, ועד היום לא יודעים היכן הם. בינתיים, רועה צאן מוסלמי, טוב לב, מצא את סבתא, נתן לה מים, העביר אותה את הגבול לאפגניסטן, שם פגשה את סבא והתפלאה לשמוע ש2 בניה הוחזרו לבוכרה. בגלל מסך הברזל אי אפשר היה ליצור קשר עם הילדים, וכך הם איבדו את 2 ילדיהם הראשונים. למרות הטרגדיה, אמי ואבי המשיכו בחייהם, וכך נולדו להם עוד 4 ילדים. ב-1949, אחרי קום המדינה, לאחר נדודים ותלאות של פליטים במשך 15 שנה, הגיעו למחוז חפצם לארץ ישראל. החיים הקשים והסבל והנדודים העצימו את סבתא זילפה. היא הייתה אישה טובת לב. פעם שאלתי אותה, אמא, למה את כל כך טובה? היא אמרה, בגלל שאני חוויתי כל כך הרבה סבל, אני יודעת מה זה לסבול, ואני לא רוצה שאף אחד יסבול. ולכן אני עוזרת למי שרק אפשר, ואם אני יכולה לגמד את הסבל של הזולת, אני אעשה הכל בשביל זה. וואו, נשמע שהאימהות שלכם נדדו הרבה עד שמצאו מנוח. זה נכון. זה נכון, אבל אנחנו צריכים להמשיך בטיול. אוקיי, תודה רבה. עזרתם לנו. שוסטר, מה את עושה? כותבת. מה את כותבת? דרשה לבת מצווש. אוי, דרשה זה כזה פסה. למה לא קליפ או ריקוד? גבריאלה בושמית! נו, שוסטר, בחרת כבר שמלה? אל תדאגי, גבריאלה, אני מסתדרת מצוין. אז אני מבינה שלסופה, אולי במקום לחגוג בת מצווה, נרגג שסוגרים לכם את הסוכנות. אולי לא, בושמיצית. עלינו על הקשר. באמת? באמת? כן, הקשר הוא מסתור. זה הקשר בין עלייה לארץ לבין נדודים. סבתא רחל הסתתרה מהגרמנים וכך שרדה את המלחמה. בבית של סבתא שרה היה חדר נסתר שבו הסתירו את השבויים של האצ"ל. וסבתא זילפה נאלצה לקיים את יהדותה בסתר כי הבולשיביקים לא הרשו זאת. גבריאלה בושמית. אל תתרגשו יותר מדי, יש לכם עוד קשר אחד לנסתור. בין נדודים בחברת ביטוח והצלחה. חברת ביטוח! יאללה, זזנו, שוסטר. שומע ציגלרי. רק שלי. כן, אמרתי לו, באוגוסט אני בחופש. חשבתי, את לא לוקחת חופש באוגוסט. אמרתי לו, מה פתאום? אין מצב שאני לוקחת חופש באוגוסט. סליחה? שמי, הוא אומר לי, החוצפן הזה. סליחה? טוב, ציגלרית, אני חוזרת אלייך. 1.5 דקות. ביי. שלום. פה זה חברת ביטוח? באת לעשות ביטוח? לא, האמת שאני... בואי. שוקה! לא, אבל אני... לא, אבל אני... שוקה! אני לא... שוקה, יש פה מישהי שבאה לעשות ביטוח. היא זאת שוסטר. תכיר, בואי שבי, חמודה. אני אשאיר אתכם לבד. לא, אבל... אני מאוד. אני שוסטר, סוכנת קשרים. תוכל לספר לי על חברת הביטוח שלך? כן, האמת שזה מאוד מאוד פשוט. באופן מאוד מאוד כללי, חברת ביטוח
היא באה להגן על האדם מפני כל מיני סיכונים שקיימים ויכולים ליפול עליו. כמו תאונה. רעידת אדמה, מחלות, צונאמי, שיטפון, אובדן. צונאמי, רעידת אדמה, שיטפון. אוי, סליחה, אני חייב לסדר את המדף הזה, הוא לא... כן. איפה חותמים? רגע, חכי. לפני שחותמים, חשוב לבחור סוכן ביטוח אמין וטוב, לדוגמה כמו סבתא טובה. סבתא טובה נולדה בהודו ב-1943 ועלתה לארץ בגיל 5.5. בתחילה, המשפחה גרה במעברה. הם חיו שם בצריף מעץ, וכשסבתא הגיעה לכיתה ו', עברה המשפחה לגור בשיכון בתל אביב. סבתא טובה הייתה פעילה מאוד בבני עקיבא, ויצאה במסגרת הנחל לקיבוץ שלוחות. משם נשלחה לשרת כקומונרית של בני עקיבא בסניף בני ברק. מאוחר יותר עבדה בחברת ביטוח, וככה הכירה את סבא משה. גם סבתא עטרה עבדה בחברת ביטוח. סבתא עטרה גדלה ברמת גן. היא הייתה מסודרת ורצינית, ובבגרותה למדה ועסקה בביטוח. היה לה צחוק מתגלגל שעבר למספר אנשים בירושה במשפחה. סבתא עטרה התחתנה עם סבא יוסי, והם המשיכו לגור ברמת גן. סבתא עטרה אהבה לטייל בארץ, לעזור ולתרום. נתנה באופן קבוע מתן וסתר לזוג זקנים. סבתא עטרה נפטרה כשהיא הייתה בת 40, ואני הייתי רק בן 12. ולמרות שלא באמת הכרנו אותה, היא חסרה לכולנו מאוד. טוב, ממש תודה רבה לך שוקה. אני חושבת שאני הולך לעשות ביטוח אצל סבתא טובה. ממש, תודה רבה. ביי. נו, שוסטר, כמה זמן לוקח ללבוש? וואו, זה ממש יפה. תודה רבה. גבריאלה בושמיץ! שלום לכם, שוסטרים. אני רואה שהתחלתם החגיגות. ממש לא. אני מבינה שנכשלתם כשלא נראו מפתיחת הקשר האחרונה. האמת, זה היה די פשוט. נכון, וגם קצת מרגש. הקשר בין הדודים לחברת ביטוח הוא נתינה. סבתא שרה פתחה גמ"ח, וסבתא זילפה הייתה מחלקת בגדים לעניים. סבתא עטרה נתנה מתן בסתר, וסבתא טובה נותנת עצות לכל מי שרק אפשר. גבריאלה, שים זאת! אוי, זוג מעצבנים. שוב אתם מפריעים לי לשלוט על העולם, להרוויח המון כסף. אבל לא נורא, חכו, אני יודעת. האחיזה היא בצורה יותר קשה, זוהי רק ההתחלה. יש! כך. מה זה? אז נעלה לבת מצווה שלי. בסוף הלכתי על צהוב שובב. כן, נשמע מתאים. טוב, יאללה שוסטר, אתה בא? אנחנו מאחרים. אני באה! קוריאה הצפונית. תודה רבה, שניכם גבריאלה. שאני... סוריה הצפונית. מה זה איראן? אולי במקום לחגוג בת מצווה מחגגת תוכנת של בושמיץ. גבריאלה! בושמיץ! מה זה איראן? סוריה, קוריאה הצפונית. אל תדאגי, אני... אז הגעתי לשלב 7.